מבצע במעלומת פתיחה מפתיעה וקטלנית. תוך פחות מדקה חיסלנו 40 מבחירי הנהגת המשטר ובראשם עלי חמינאי. תקפנו במקביל 3 מפגשים שונים, את לשכת המנהיג, את התכנסות מועצת ההנהגה ואת פגישת המיניסטריון האיראני. בתקיפות אלה סיכלנו את מרבית ההנהגה הביטחונית והמודיעינית באיראן. במקביל התחלנו בפגיעה בשניים מהמערכים המרכזיים של המשטר, מערך הטילים ומערך ההגנה. פגענו בהם מתחילת המבצע ולאורכו, ואנחנו ממשיכים ופוגעים בהם כל הזמן. מערך הטילים הבליסטיים והמשגרים הוא האיום המרכזי על העורף הישראלי. עד כה תקפנו יותר מ-700 מטרות של מערך הטילים בזמן אמת. הצלחנו לצמצם את הירי. הוצאנו מכלל שימוש יותר מ-70% מהמשגרים של הטילים הבליסטיים. כלל הכטב"מים ששוגרו מאיראן לשטח ישראל עד כה יורטו על ידי חיל האוויר. אנחנו ממשיכים בצד הטילים והמשגרים כל הזמן. במקביל פגענו במערך ההגנה האיראני, מערך שכולל מערכות הגנה, טילי קרקע האוויר, מק"מים ומערכות נוספות של המשטר. הפגיעה בו מאפשרת לחיל האוויר חופש פעולה, לתקוף בעוצמה חסרת תקדים בכל רחבי איראן. תקפנו 80% ממערכות ההגנה האלו של המשטר. לאחר שפגענו במערכים האלו, עברנו לשלב הבא במבצע, העמקת הפגיעה בכלל מערכי המשטר. ראשית, פגענו בתעשיות הצבאיות של המשטר. אלו הם המפעלים והאתרים המשמשים לייצור הטילים הבליסטיים, כלי הטייס הבלתי מאוישים ועוד. כלי נשק שמצאנו דרך אגב גם בלבנון, גם בעזה וגם בסוריה. הפגיעה בכל שרשרת הייצור מאפשרת לנו לעכב ולשבש את היכולת של המשטר להתחמש מחדש בעתיד. זה נזק שיקח להם זמן רב לשקם. עד כה תקפנו יותר מ-100 מטרות ייצור כאלה. בכל מטרה עשרות רכיבים שונים. את כולם אנחנו משמידים. בנוסף, פגענו במנגנוני השליטה של המשטר, המפקדות והמטות שלו. חיסלנו אלפים רבים של מפקדים וחיילים של המשטר, בעת שפעלו במפקדות ובבונקרים. פגענו גם במנגנוני הדיכוי של המשטר, אלו עם הבסיג', ביטחון הפנים ומטה המודיעין שידועים לשמצה. עד כה תקפנו יותר מ-500 מטרות פיקוד ושליטה. אלו תקיפות שמאפשרות לנו לערער את יכולתו של המשטר לנהל את התקפותיו. המרכיב השלישי בו פגענו הוא פרויקט הגרעין האיראני. לאחר שפגענו בו קשות במהלך מבצע עם כלבי, אנחנו תוקפים אתרים ותשתיות שמהווים חלק מהמאמצים של המשטר לבצר ולהסתיר את תוכנית הגרעין שלו. במהלך המבצע תקפנו יותר מ-2,000 מטרות ברחבי איראן, באמצעות יותר מ-10,000 חימושים שונים. בלבנון אנחנו תוקפים כל הזמן. היום השמדנו מפקדות של כוח רדואן בלב ביירות. גם כוחות הקרקע ממשיכים לחסל מחבלים ולפגוע בתשתיות טרור של חיזבאללה. אתמול בלילה, לוחמי אוגדה 91 שפועלים בשטח לבנון, נתקלו במחבלים, חיסלו אותם והשמידו אמצעי לחימה. חיזבאללה בלבנון הוא חלק מכוח קוץ, והוא פועל כדי להגן על המשטר ועל משמרות המהפכה. לצד ההגנה, אנחנו מאבים את המאמץ ההתקפי עם חטיבות ואוגדות נוספות, כדי להסיר את האיום על יישובי הצפון. יש לנו תוכנית לחימה סדורה ומתוכננת היטב. יש לנו עוד אלפי מטרות באיראן, ואנחנו מייצרים מטרות נוספות מדי יום. המשטר כבר מוחלש, ואנחנו ממשיכים להחליש אותו יותר ויותר מדי יום. הוא מעורער, והוא מסתיר את זה מהאזרחים שלו. אזרחי ישראל, כפי שאמרתי בהתחלה, אנחנו מודעים למציאות המאתגרת והמורכבת שאתם חווים. אנחנו עושים כל שאפשר כדי להקל עליכם בעורף. השמירה על ביטחונכם היא מה שמנחה אותנו, לא נתפשר עליה. אסור להיות שאננים, האיום הזה עדיין קיים. ההישמעות שלכם להנחיות היא רכיב משמעותי בהצלחת המערכה. זוהי מערכה ממושכת אך הכרחית. אנחנו בעיצומה. צה"ל כולו ערוך ונחוש להשלים את המשימה ולהסיר את האיומים מעל מדינת ישראל. נמשיך לתקוף באיראן ואת חיזבאללה עד שנסיר את האיומים ונשיג את מטרות המבצע. שאלות. תת-אלוף דפרין, איתי שיקמן מכאן חדשות. אתה יודע, אתה מדבר פה על שורה של מטרות והישגים אולי חסרי תקדים, אבל סולימאן מסוודה חושף אצלנו היום במהדורה, שגורמי ביטחון אומרים לראשונה מתחילת המערכה, שאולי צריך לעשות הערכה מחודשת של יעדי הלחימה, ושאנחנו לא מתקדמים בקצב שקבענו. איך זה מתכתב עם התדרוכים שלך והתדרוכים שאנחנו שומעים בימים האחרונים? איתי, אנחנו מקדימים את ההישגים שלנו, זה האמת. ההפך הוא הנכון. אנחנו מקדימים את הפעילות שלנו ואת ההישגים שלנו. ההישגים הם גבוהים יותר ממה שציפינו.
מכת הפתיחה הצליחה מאוד, ובעקבותיה שאר הפגיעות שאנחנו פוגעים במשטר האיראני. כל המשפחות שהצגתי קודם, אנחנו ממשיכים לתקוף אותם מדי יום ולהעמיק את הפגיעה בהם. עכשיו זה תעשייה וניהול. זה מערכה, זה תוכנית מסודרת ומתמשכת של חיל האוויר שתוקף יום יום, לילה לילה בצורה מסודרת, עם מאות מטוסים במטסים השונים, בכל אחת ממשפחות המטרות האלה, ואנחנו מעמיקים את הפגיעה. כל יום ההישג מתגבר ומעמיק יותר, ובהתאם לזה גם מערער את המשטר הזה. זו המציאות. אנחנו מקדימים את התוכנית. יואב אבן, חדשות ערוץ 12, האם בעקבות התקיפה של כוחות הבסיג' יגיע הרגע שבו ארצות הברית וישראל יקראו לעם האיראני לצאת לרחובות, תוך סיוע אווירי למפגינים? תראה, אנחנו, יואב, מעמיקים את הפגיעה בכל רכיבי המשטר שאמרנו קודם. חשוב לומר פה שאנחנו בצבא, כצבא, אין לנו מטרה להפיל משטר, אנחנו לא מפילים משטר, אנחנו כן יוצרים את התנאים ומערערים אותו, כדי שלאורך זמן העם האיראני ייקח את גורלו בידו, ויקח אליו חזרה את המדינה הזאת שנלקחה כבת ערובה בידי משטר הטרור הזה. זה הסיפור. לגבי התוכניות שלנו בהמשך אני לא יכול להרחיב, אנחנו נמשיך לפגוע, פגענו בכוחות הבסיג', ראינו את זה בימים האחרונים, בבית פי, ביטחון הפנים מה שנקרא, כל הכוחות האלה שמשליטים טרור על האזרח האיראני, ונמשיך להעמיק את הפגיעה בהם. מה יעשה העם האיראני זה בידיו. אחיקם הימלפרב, חדשות 14, תת-אלוף אפי דפרין, אתה כמפקד גדוד, הובלת את לוחמנו בשדה הקרב וגם נפצעת באורח אנוש. אתה מכיר היטב את מחיר המלחמה. האם אתה יכול להישיר מבט הערב להורים ללוחמים שזה אתה חוצים לשטח אויב ולהבטיח להם שבשונה מבעבר צה"ל יפעיל את כל האש הנדרשת מהאוויר, מהקרקע ומהים כדי להגן על חייהם גם במחיר חיי אוכלוסיית האויב? וואו, קודם כל ריגשת אותי. ואני אגיד את זה, אתה יודע מה, אני אשיר מבט להורים שמסתכלים עלינו עכשיו, ואני אומר שהדור הזה זה דור מופלא. דור מופלא של לוחמים, הם הרבה יותר טובים, המג"דים של היום, הרבה יותר טובים מדור המג"דים שהיה כשאני הייתי מג"ד, ב-2006 בלבנון השנייה. הם יותר מיומנים, הם יותר מאומנים, הם יותר אמיצים. השנתיים וחצי האחרונות הם עשו פלאים. יש לנו דור מופלא פה שמחזיק על כתפיו את ביטחון המדינה הזאת. קודם כל צריך לומר את זה. דבר שני, אנחנו כצבא, המערכת הצבאית, הרבה יותר מיומנת, הסיוע האווירי הקרוב לכוחות, המערכי האש, האמצעים שיש להם הרבה יותר טובים ממה שהיה לנו ב-2006, הם ערוכים כדי להיכנס בחיזבאללה ולפרק אותו, כמו שצריך. ביממה האחרונה אני יכול לומר פה, קודם כל אנחנו מבצעים פעילות קרקעית כל העת, אנחנו בחזית ליישובים, חוצצים בין יישובינו, יישובי הצפון לכל איום, ואנחנו מעמיקים את זה ברגעים אלה. ולפני שנכנסים כוחות קרקעיים הם זוכים למעטפת אש מהאוויר, מהיבשה, מהים, בכל אמצעי שיש. מלחמה היא מלחמה, אבל כוחותינו אי אפשר להשוות אותם לחיזבאללה. יש לנו יתרון איכותי, ערכי, ואנחנו נסיר את האיום הזה מעל יישובי הצפון. שי ישראל, i24 News. האם לפי מה שידוע לצה"ל, מוג'תבא חמינאי, המנהיג העליון, אכן מנהל את איראן בימים אלו? תראה, אנחנו פגענו בתחילת המבצע בעלי חמינאי באבא, בארכי טרוריסט הזה שדם יהודים רבים, ישראלים רבים על ידיו. אמרתי כבר, ה7 באוקטובר, דם ה7 באוקטובר על ידיו, ועוד מאות נפגעי טרור לאורך השנים שהוא מימן, והוא אידיאולוגית תמך, ומימן ואימן ואת כל המעגל האחר של הסיוע לטרור ברחבי המזרח התיכון, המערער הראשי. לכן פגענו בו, מדובר בטרוריסט, לא ראש מדינה. משטר הטרור הזה הכריז על הבן מוג'תבא כיורש. אני לא שומע אותו, לא רואה אותו מאז שהוא הוכרז, אין לי מושג איפה הוא נמצא, או מה עלה בגורלו. אני אגיד דבר אחד לגבי זה, כל מי שיהווה איום על מדינת ישראל, כפי שהוכחנו בשבועות האחרונים ובכלל, דמו בראשו, אנחנו נפגע בו. תודה רבה, המשך ערב טוב. הגנות, ידיעות אחרונות ynet, למרות ההקלות של פיקוד העורף, ביישובים רבים החליטו לא לחדש את הלימודים עקב השיגורים, ובעיירות מרכזיות הודיעו כי לא יחדשו אותם לאורך כל השבוע. מדוע צה"ל לא החליט פשוט להמשיך עם המדיניות הנוכחית עד לחופשת הפסח, אם גם ככה נותרו ימים ספורים עד לתחילתה? זו שאלה שנראה כאילו שנכתבה על ידי הבן שלי בן 14, שזו בדיוק הטענה שלו גל. אני אגיד לך רגע, קודם נתחיל רגע מראשי היישובים. פיקוד העורף מקיים הערכות מצב
בתוך עצמו מקצועיות, יחד עם צה"ל, גורמי אמ"ן, הגנה אווירית וכן הלאה, ויחד עם ראשי הרשויות. הם מעורבים בהחלטות ומקיים את זה כל הזמן. דבר שני שאני רוצה לומר לכם, שברגעים כאלה הם מתגלים בגדולתם. פגשתי אותם יחד עם הרמטכ"ל לפני שבוע בצפון, ראשי הרשויות בצפון, מדובר בהנהגה משכמה ומעלה. באנו לחזק, יצאנו מחוזקים, לא סיסמה. חיבקו אותנו ויראו חוסן מטורף, סיימו את העבודה. וככה גם בשאר הרשויות בארץ. אז הם מחליטים את ההחלטות שלהם, פיקוד העורף מקיים את הערכת המצב, מתווה מדיניות, כדי, אני עוד פעם אומר, כדי להקל מחד, מאידך לא נתפשר על ביטחון התושבים. איפה שאפשר להקל בהערכת מצב, עשינו את זה, ולכן התווינו את המדינות המקילה קצת בחלק מהאזורים בארץ. זה הפיך, אנחנו כל יום מבצעים הערכת מצב מספר פעמים, במידה ונצטרך נחזיר את זה שוב. הכל בצורה מושכלת, לא נתפשר על ביטחון התושבים. תודה רבה, ערב טוב.